להזכיר לכם. להאיש את קדוש יעקב ואת אלוהי ישראל, את כולם. להאיש את קדוש יעקב ואת אלוהי ישראל. במילים זה לא רק ביות ומנגינה, יש משמעת במשמעות ומשמעת איך המחבר חשב על כל פרט ופרט בשביל לבוא לפני הבורא. השתפכות הנפש ביום העתיד שזה ראש השנה. ידי ראשים נחל מהסיר ידי חוף, אבל ברוחם ומהסיחם יקדמו את פני יוצרם. עם נבדל הולך בדל ושיחו הולך ברם ואיפדם סלם להקדיש את